וישי, מותג הדרמו קוסמטיקה הצרפתי בחגיגת פתיחת שנה. ממחר, מבצע ליומיים בלבד. מוצר שני ב-50% הנחה, נוסף על המחירים הקבועים והנמוכים כל השנה. וישי, להשיג בבתי המרקחת הפרטיים בלבד. כפוף לתקנון. גז, למה גז המרוקאים? גז טוניסאים וטריפוליטאים. די, גז הספרדי, אני נשמע לי אשכנזי. גילי, אמנם לא שיחקת, אבל בכל זאת מברוק, מברוק, מברוק. תודה רבה. בוא נדבר עם המודחים. שכניק, מה קרה לידיעות אחרונות? ידיעות אחרונות עשה שתי תוצאות אקו מכובדות.